ואני ראיתי בו שניצב בתוך חדר מול בני השמש בחמסי בקרה אל מול פני הסערה. רצועת החוף הזאת, רוצים לגדר אותה, לגבות עליה כסף, להקים עליה מרינות, בתים, מיזמי גז, מלונות וחדרי נופש, או סתם לגנוב ממנה חול. ההפגנות בקיץ הזה הראו מה הכוח של הציבור בהשפעה על לוטשי העין ועל מקבלי ההחלטות. ובגלל זה יופי שאנחנו כאן, כדי לעצור את הפיכת חוף הים שלנו לעוד מיזם לייצור מזומנים. אנחנו באנו להציל את חופי הכרמל. על עידון אתה הברוש לא נשברת, סמרתו הרגינת עשר. יושבים פה בינינו אנשים שזוכרים לפני שנתיים איך המאבק הזה ניצח, איך סיימנו, איך זרקנו אותם מהדלת והם חזרו לנו מהחלון. יש פה שורה של תוכניות פיתוח שמצרפים את כולם ביחד, רואים תמונה של שינוי דרמטי שמתרחש לאורך כל החוף הזה, מצפון עלינו ועד דרום עלינו. הוספה של מאות רבות של חדרים, בנייה מסיבית, צלילה של שבילים וכבישים, שינוי דרמטי של מקום שבו אנחנו יכולים להרגיש ים ורוח וחול וטבע. כן, כל כך מעט יש לנו בארץ ישראל, ואת זה רוצים לקחת. הקדמה והפיתוח שכרמל מגלגל עיניים במקרה זה במקום הזה, אבל כרמלים כאלה יש לאורך הארץ הזו ולאורך תולדותיה בלי סוף. אז למה עולה בדעתו של סלע כזה או סלע אחר לעשות את הדברים האלה כאן? הנה ברוש לבדו מול אשפה מים. לפני שנה בסוף אוגוסט ישבתי פה עם הבת שלי על החוף, כי היה מטר מטאורים, והראיתי לה מטר מטאורים והיא פספסה את רוב הראשונים. היא אמרה לי, אבא, זה נגמר נורא מהר. חבר'ה, תסתכלו מסביב, זה נגמר נורא מהר. אין ספק שבשנים האחרונות החוף נפגע מהג'יפים והזבל שנערם פה. הפתרון הוא לא טיילת, הפתרון הוא אכיפה מוגברת. אני כמו תינוק שנשבר ולא יכול מול פני השמש, בחמסי בקרה אל מול פני הסערה. זה לא טעויות, זה אינטרסים, ונגד האינטרסים האלה אנחנו צריכים לקום. נגד האינטרסים האלה אנחנו צריכים להציב את האינטרס שצריך לגבור, שהוא האינטרס של הציבור הישראלי הרחב. אני עומדת פה כרגע כדי להדגיש כמה חשוב להאמין שאפשר לשנות ואפשר לעשות דברים עצומים. הצעד האחרון במאבק בחוף פלמחים, בעצם ביטול הפרויקט, היה צעד תקדימי במדינת ישראל. פעם ראשונה שבוטלה תוכנית מאושרת. פעם ראשונה שהממשלה הבינה שנעשתה טעות שעוד אפשר לתקן. ההבנה שהטבע עומד מעל תאוותם של בני האדם מחלחלת, מחלחלת עמוק. סימנים למהפכה תודעתית בקנה מידה עולמית מתרחשים מדי יום, והמחאה הזאת, העצרת הזאת, היא עוד חוליה בשרשרת שתחבר את כולנו למקום שממנו התחלנו, עם האדמה. תנו את זה לילדים שלנו, או לילדים של הילדים שלנו. תנו להם את זה שזה לא יחלוף, שזה לא יהיה כוכב שעבר הרגע בלילה ונעלם. בואו נעשה הרבה רעש, שלא ירסו לנו את הים. Oh,